היום נדבר על מגבים. מגבים זה אביזר בטיחות ראשון במעלה ברכב, מכיוון שהוא עוזר לנו לשמור על השמשה נקייה ולראות לאן פנינו נוסעים ולאיפה אנחנו מתקדמים. ישנם כמה סוגים של מגבים. יש מגב אחד עם גוף ברזל, מגב אחד עם גוף סיליקון. מה שחשוב בשני המגבים זה איכות הגומי שנמצא פה כמו שאנחנו רואים. בדרך כלל במגבי סיליקון האיכות של הגומי קצת יותר טובה, נותן לנו ניגוב הרבה יותר חלק ויפה על השמשה ומשאיר לנו שמשה הרבה יותר נקייה. למעשה הדבר הכי חשוב כשאנחנו מחליפים מגבים זה כל הזמן לשמור שהזרוע של המגב, כשהמגב מנותק ממנה, לא תיפול על השמשה. ברגע שזה נופל על השמשה, זה עושה סדק שמתחיל בקטן ומנפץ לנו בהמשך את כל השמשה. אחרי שנפרק את המגב מהזרוע, נניח בעדינות את המגב על השמשה, נוודא שהמפתח אצלנו בכיס, שלא בטעות מישהו יפעיל את הווישרים ויעשה לנו שריטה יפה כזאת עם הזרוע על השמשה. לאחר מכן ניקח ביד את הזרוע ואת המגב ביד השנייה, נרכיב את המגב על הזרוע ונניח בעדינות את המגב על השמשה, כל זה על מנת למנוע נזק לשמשה. אנחנו חיים במדינת ישראל, ובמדינת ישראל רוב ימות השנה עם שמש, ולכן לא משנה איזה מגב נשים, כנראה שאחרי עונת חורף אחת וקיץ, המגב לא ימשיך לשמש אותנו כמו שצריך ונצטרך להחליף. מה שחשוב להקפיד במגבים אלו שני דברים. אחד, באמת איכות הגומי, שיהיה כמה שיותר איכותי וייתן לנו ניגוב כמה שיותר נקי על השמשה. והדבר השני, כמובן האורך של המגב, שיהיה בהתאם לאורך של המגב המקורי, ושינגב לנו חלקים כמה שיותר גדולים מהשמשה. רוצים לראות עוד סרטונים מעניינים? היכנסו לעמוד שלנו ועשו לנו לייק.